עד היום, אנשים שצריכים הלוואה עד 30,000 שקלים נתקלו בהרבה הבטחות ובעיקר בריביות גבוהות של חברות האשראי ובבירוקרטיה מייגעת ומסובכת מצד הגופים השונים המעמידים הלוואות. מצד שני, לאנשים עם כסף פנוי אין הרבה אופציות לקבל ריבית אטרקטיבית על הכסף הפנוי שלהם. עכשיו, דמיינו לכם מקום שמצידו האחד יש אנשים שיש להם כסף זמין ומחפשים לקבל עליו ריבית אטרקטיבית, ומצידו השני אנשים שמחפשים לקבל הלוואה בתנאים טובים, מהר וללא בירוקרטיה מסובכת. לא, זה לא בנק או מוסד פיננסי אחר, זהו בלנדר. מקום מפגש אינטרנטי, ידידותי, בטוח ושקוף, בו אנשים מלווים כסף האחד לשני ונהנים מתנאים טובים יותר. איך זה יכול להיות? כי כאשר יש הלוואות ישירות בין אנשים, אין הרבה מתווכים בדרך, אין הוצאות על סניפים, פקידים, משכורות ובונוסים שמנים, ואין עמלות מנופחות והפרשי ריבית גבוהים. מה כן יש? יש את בלנדר, עם מערכת אינטרנטית מתוחכמת, בטוחה וידידותית, שיודעת לנתח נתונים ולעשות התאמה מהירה ומושלמת בין מבקשי הלוואה לבין נותני הלוואה. זה בטוח? המנוע של בלנדר הוא מערכת דיירקט מאץ' אשר יודעת לבדוק ולדרג את יכולת ההחזר של מבקשי ההלוואה במהירות ובלי סרבולים בירוקרטיים, ומצד שני לפזר את כספם של נותני ההלוואה בין לווים רבים ובכך להקטין משמעותית את הסיכון. ואם זה לא מספיק, יש גם קרן ביטחון שמועמדת לטובת נותני ההלוואות ליתר ביטחון. ומי מרוויח מזה? כולם. הלווים נהנים מהלוואה מיידית עם ריבית אטרקטיבית והחזרים נוחים. נותני ההלוואה נהנים מריבית אטרקטיבית על כספם ללא צורך לפרנס אף אחד בדרך. ואנחנו? בלנדר גובה עמלת דמי ניהול קבועה ונמוכה, ללא הפרשי ריביות וללא אותיות קטנות. כי אין לנו סניפים, זוכרים? ולא פקידים ולא משכורות ולא כוסות ולא... אנשים לאנשים, זה הרעיון. לא המצאנו אותו, בעולם קוראים לזה peer-to-peer lending. מאות אלפי אנשים כבר מלווים למאות אלפי אנשים, וכולם נהנים מתנאים שלא מקבלים בשום דרך אחרת. כל מה שצריך לעשות זה לתת לבלנדר לעבוד בשבילך.